ואם אתם מכירים את היוטיובר אושר 10, שהוא אמר לי שאם הייתי מוסיף שאם הייתי מוסיף אובריאלי איכות, אז זה היה 10 מ-10 לקפקט, ולמדתי איך עושים את זה. קצת למדתי, אני אראה לכם עכשיו. למשל ניקח את זה, בואו נגדיל את זה ונתחיל באובריאלי איכות. סליחה אם יש רעש, אני פשוט במקום רועש קצת. הולכים לגרפים, לכאן, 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 לכאן. קיצור, את הכל ככה. ואז בואו נראה את זה ככה. אוקיי, עכשיו זה לא טוב, כן? רגע. אוקיי. עכשיו בואו ניכנס שוב. נמחוק את הלוגו של קפקט כי הוא מפריע לי. אז נעשה אובריאלי. נעשה אותו ככה. אוקיי. עכשיו לפי מה שצריך מיזוג. מחשכה. אוקיי, זה יצא לנו די טוב. עכשיו נעשה פירוט, ניגודיות, חשיפה, חדות, גרפים, אוקיי. אוקיי. אני חושב שהיה פה טיפה בעיה עם המיזוג. ועכשיו זהו. עכשיו אני רוצה לראות איך זה יצא. רק רציתי להגיד גם תודה לאושר 10 שתיקן אותי על הטעות הזאת. הפעם באמת הבנתי מה זה אובריאלי איכות, ועכשיו זה באמת יצא יותר טוב. אז תודה לך אושר 10, ויאללה ביי.